טוב, פה המקום שקרה פה המקרה, התאונה. פה זה מחלף שדרות רוקח. יש לי את הירידה פה לשדרות רוקח מזרח. פה מצד ימין שני נתיבים. ופה השני נתיבים שמתחברים יותר קדימה עם האיילון. יפה. עכשיו, הבן אדם היה בנתיב השמאלי, אני הייתי בנתיב הימני. החליט הבן אדם פתאום לפנות שמאלה, כי הוא פספס את המחלף פה, כמו שעשה עכשיו הבן אדם הזה, בדיוק. פספס את המחלף. קיצור, משמאל, בלי איתות, בלי כלום, ובלי הזהרה, פנה ימינה. אני הייתי בנתיב הימני, נפתעתי, ניסיתי לברוח לקטע ההפרדה, לאי תנועה, כדי לברוח מהתאונה, כן? הבן אדם עלה על האי תנועה, חסם אותי, כי לא היה ממש מרחק ביני לביניו, כי הוא היה בנתיב השמאלי, אני בנתיב הימני, ופתאום עלה לי על הנתיב שלי, ברחתי לקטע ההפרדה, עלה גם על הקטע ההפרדה, והתנגשנו, עפתי ונפלתי קרוב מהאי תנועה שם, השלט. הבן אדם טוען שהבן שלו רצה פיפי, סליחה על הביטוי, ואז הוא רצה לעמוד על הקטע ההפרדה, למרות שיש לו שוליים ממש ענק, ומקום שהבן שלו יעשה פיפי יותר נוח, ובלי גם סכנת חיים. אני לא הבנתי את הקטע לעשות פיפי על קטע ההפרדה, שפה היה פקקים ופה היה פקקים, לא הבנתי את הכוונה שלו. והנה בבקשה, יש לו שול שהרכב שלי הוא רכב מסחרי, והנה עומד בכיף. פשוט מאוד, הבן אדם משקר, אומר שרצה לעמוד על האי תנועה כדי שהבן שלו רצה לעשות פיפי, ופשוט מאוד זאת הסיטואציה.